סלט עגבניות טעים עם שמן זית, גבינה בולגרית ועוד כמה דברים טעימים בקלי קלות, ויש לכם סלט מהיר, טעים, בריא וקל להכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. לסלט שלנו, ככה אני לוקחת 4 עגבניות ככה קשות, לחצי לחתוך, שגם הן יהיו אדומות יפות, ולפרוסות. אז כבר חתכתי חלק, חצי בצל סגול, מי שאין לו שישים בצל לבן, או כך לפרוסות, מי שאוהב גס, או לקוביות דקות, מי שפחות אוהב גס. אפשר טיפה פחות מחצי, בצל קטן. בצורה הזאת. עכשיו זה פשוט מאוד. מה שאני עושה, לוקחת קערה, ואני שמה את העגבניות, את הבצל שלנו, יש לי גם ככה בזיליקום רחוץ, אפשר לקרוע, זה סלט מאוד קליל ורענן, עם עלים קטנים אפשר להשאיר אותם ככה שלמים, לא צריך לחתוך. מי שרוצה שנשום מוזמן להוסיף, ניתן להוסיף גם מיץ לימון מי שאוהב. עכשיו אני פשוט שמה מלח ופלפל, קצת מלח, כרבע כפית או לפי הטעם, אפילו פחות, כי יש תוספות, אז צריך לבדוק שזה לא יהיה בלוח מדי. פלפל שחור גרוס, מה שיש לכם, זה פלפל של 4 עונות, אז ככה הוא נטחן במקום. שמן זית כשתי כפות או לפי הטעם. אז כמו שאמרתי, אם אתם רוצים מיץ לימון, אתם יכולים להוסיף כף מיץ לימון, זה מאוד פשוט לערבב את הכל. ומה שאני עושה זה בעצם הכי קל שבעולם, סלט מרענן, צלחת הגשה. אתם יכולים לאכול את זה כך בצורה הזו. או יש לי כאן גבינה בולגרית, פשוט לפורר חתיכה מעל, ככה שיהיה זה משהו טעים, זה מאוד שילוב נהדר. עוד צפתית, מי שלא אוהב כל כך מלוח, שישים צפתית. אפילו ניתן גבינת עיזים, זה גם טוב. אז כמה חתיכות כאלה. ולקישוט, מעלה שלנו קצת. זהו. אתם יכולים להגיש לשולחן סלט של עגבניות עם בצל, שמן זית, בולגרית, קל להכנה, קליל לקיץ, נהדר וטעים. זה הכי חשוב ומהיר להכנה. נסו ותהנו. סלט עגבניות טעים עם שמן זית, גבינה בולגרית ועוד כמה דברים טעימים בקלי קלות, ויש לכם סלט מהיר, טעים, בריא וקל להכנה, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו.